ומה לגבי הלידה עצמה? אתה יודע, יש לי תחושה לפעמים שיש עצמו לא חצי כמו שזה נושא. אם לא היית נצחה בלידה, לא עשית לה קורסים כמו מאמן מפרוצת כדורגל. למה הילד? אז זה לא מעזור. אופה, חשוב להגיד שכל התהליך הזה של הלידה היא בסוף מטופלת, ורוב הדברים שיחוו את זה ויעברו את זה יחד עם מה שזה שלהם, זה דבר שיתמר במוכן לעולם בעת. הוא צריך באחריות. חוויה חד-דעמית. אבל אם הם חוששים, אם הם שונאים לראות דם, פוחדים להתעלף, לא רוצים לראות את בת הזוג שלהם ואת סבל הזה. כמו בהיריון כך גם בלידה. אם הגבר חושש, אם זה קשה לו, אם הוא לא יכול לראות אותה במחוזיה, אם הוא לא יכול לראות דם, לא להחליט אותו. לא צריכה גם האישה ללדת, וגם שיתפלו באחייה ובעלה, להתעלף לידה. לא ממש אולי. לא רוצה, לא חייב. ואם הוא נמצא את זה בחדר מידה, ולא הייתה סטייד לידיו, מי בכל זאת יכול לעזור לו? קודם כל, מי שיכול לעזור לו ולהנחות אותו זה האחות המיילדת ובית החרושה. בתוך הידע שלי, הלדבר הכי גדולה שהוא יכול לתת להם, זה שהם יגידו לו עבור הסביבה. מי יכול לעמוד ליד בת הזוג ולעזור לה? אם למרוח קצת מים על המצח ולהקל אליה ולחבק את הראש שלה, ולרחוץ לה מילות לא אהבה, אבל מעודדות ומאוד מאוד לאהבה. אתה יודע, תמיד כל הסיסים רואים את הדברים בחוץ, הולכים ככה, קצת על ימינה, קצת על שמאלה, אבל לפני שבוע עליהם חווים אותם. ותמיד אני חושבת, הם כל כך בודדים בסיטואציה כל כך ענקית ואומר על יש את זה. זה נכון, אבל בואי אני אטען לטובתכן, אנשים שאתם בבדידות הרבה יותר גדולה שם, אולי יש עוד דברים שמתאוזים במזרח שצר להחליט את המילה, אף כרגע לא יכולה להחליט מילה עם אף מלדת אחרת. לא, זה משפט התאוזים, לא. ומה עם התפקת הגדול שאם אני אראה את מלדת אולי לא יכול להשאת כל שירים ימי חיי? שאלה מאוד מאוד טובה, כי הם קוראים מספר דברים, לא מועט, שכשהם רואים את חברי הפלדה, וכל מה שאישה מופיעה מתוך הנפיק לאוויר העולם, אחרי זה מאוד מאוד קשה להם לחזור לאותה אישה ולקיים איתה יחסות. זאת לא שאלה, אתה יודע, טכנית של זוויות, אתה לא מוכרח לעמוד שם, אפשר גם ליד הראש שלי? זה נכון, אבל בלחץ ובהתרגשות לא חושבים על כל דבר, ולפעמים הגבר שהוא גם משלם, מביא מצלמה כזו ווידאו, ויש עמוקי הפקה גדולה, הוא נחפש לדבר שהוא לא חשב עליו כל מיני, והוא מפרק את הפרומטי. אז איך מקדימים לאיפה בעל המכה? כשאני תקווה את התוכנית הזו, היא גם מראש מה לעשות ומה לא לעשות כדי לא לחוות את הקרונה. אני מסכימה איתך, הייתה מילי שתודה רבה. יש מצבים מסוימים שבהם האישה אינה יכולה לחלץ את התינוק בעזרת עצמה בלבד, ומצבים של מצוקה עוברית שחשוב לחלץ את התינוק בזום. מצבים שהאימא מרגישה לא טוב, שיש לה מחלות מסוימות שאסור לה לבחור את הלידה. מצבים שהלידה מתארכת בשלב השני של הלידה, כי כדי לעשות ואקום אנחנו חייבים להיות במצב של פתיחה מלאה, והראש צריך להיות כבר נמוך באגן, ואנחנו רק עוזרים בהפעלת הלחץ הזאת לחיות של התינוק. איך מתבצע השלב הזה של העזרה לתינוק לצאת מטה על התינוק?